שבנו, הבוקר השישי, כאן ברדיו כל רגע. כן, כתבה מעלת חשות, ואני באמת לא מאלה שמכורים לקפה. זהו, אני לא זוכר אותך פה שותה קפה זהו, הרבה אני במסדרונות מודה, הרדיו. אני מעדיף, אני בריטי, סתם לא, מעדיף תה ודברים אחרים, שוקו, אין כמו שוקו. יפה. אבל בכל זאת, שאתה פותח את האינטרנט וכתוב שם, זה האמת עיתון כלכליסט, מהדורתו האינטרנטית, כתוב שיכול להיות שבעוד כמה שנים לא יהיה יותר קפה, אז תשמע, בכל זאת אני רוצה לבוא לעבודה ולא לפגוש חבורה של אנשים עצבניים ודלוקים. איפה כוס הקפה שלי? זה עניין מטריד ביותר. בואו נשמע, יש כאלה שאומרים שלא כצעקתה, אז אנחנו הולכים לדון בסוגיה הזאת. שלום לגלעד שמחי. בוקר טוב, בוקר טוב. בוקר טוב, אתה מומחה לקליית קפה נאמר. נכון, אני בעל עסק שנקרא נגרו, ואני מומחה לקליית קפה. אז האם אותה פטריה שלפחות על פי הכתבה בכלכליסט הולכת והורסת יבולי קפה במקומות שונים בעולם, דבר שנקרא חילדון הקפה, האם זה באמת הולך בתוך 80 שנה כפי שהם מתארכים להשמיד חלק ניכר לפחות מיבולי הקפה? ההתייחסות פה היא לא רק לחילדון. ההתייחסות פה היא דבר ראשון לחילדון ולבעיות בצמחים, והדבר השני זה שינוי האקלים. כלומר גם... אבל להערכתי, והערכה שלי בדרך כלל נכונה בתחום הזה, לא תהיה שום בעיה, לא עוד 80 שנה וגם לא עוד 100 שנה. אבל בוא רגע קצת נבין, צמח הקפה מה, הולך ונעשה פגיע יותר? המזיקים הולכים ומתחסנים כלפי ההדברה שמפעילים עליהם? תראה, רוב המקומות בכלל לא מפעילים הדברה. יש הרבה מקומות בעולם שלישי, אפילו שהם לא נקראים אורגניים, כי אין להם כסף לשלם על כל השם הזה, הם בכלל לא משתמשים בהדברה. זה לא אורגניות, זה ככה, הם לא כאלה מתקדמים כדי להכיר ריסוסים ודברים אחרים. בדיוק. הבעיה הדבר ראשון מתחלקת לשתיים, כי גם כלכלית מדבר על זה, על ערביקה ועל רובוסטה. שזה שני הזנים נאמר הפופולריים, נכון? הרובוסטה היא נמצאת כמעט מסביבנו כל הזמן, אנחנו אפילו לא יודעים. נס קפה וכל הקפה התעשייתי הוא כולו רובוסטה. לא לתפסתי במילה, כן, אבל... והערביקה זה הדבר האמיתי שאתה שותה באספרסו. אני לא יכול להגיד אצל קפה אחרים, אבל אצלי, למשל, אני מתמקד ב100% ערביקה. אוקיי. והערביקה בגריידים הכי גבוהים. הערביקה גם יכולה להיות זוועה. שאלה איזה ערביקה קונים. אוקיי, אז אחרי שהכרנו את הזנים, מה בדיוק קורה שם? מה קורה מבחינת עוד 80 שנה? כן. מה שקורה זה דבר כזה, הערביקה, לאט לאט יש פחות אזורי גידול מתאימים, ולאט לאט מצטמצמים אזורי גידול, ולכן פשוט יהיה פחות ערביקה. אזורי גידול מתאימים, אנחנו מדברים על אזורים טרופיים ברמה כזאת או אחרת? אזורים טרופיים שמשלבים את האקלים הנכון מבחינת לחות, מבחינת חום, לגידול אופטימלי של הקפה. יהיה אזורי גידול. כנראה שהקפה יהיה באיכות פחות טובה. אני קורא ככה שבסרילנקה נניח, שזה פחות או יותר האזור שאנחנו מדברים עליו, קו המשווה, כבר יש פגיעה מאוד גדולה שכמעט חיסלה שם את התעשייה. מדברים על קולומביה, אותם פולי הבלו מאונטן המפורסמים שככה ירדו באחוזים ניכרים, בג'מייקה סליחה, שכבר ירדו באחוזים ניכרים, כלומר זה משהו שכבר נותן את אותותיו בשטח ממש? הג'מייקה גם ככה נמכר ליפנים ב-500 שקל לקילו ירוק. זה לא יגיע אלינו, זה בכלל לא מדבר על השוק שלנו. אלה סכומים מאוד מאוד גבוהים לקפה מאוד מאוד יוקרתי. המשחק של כמות פה הוא זניח, כי אם בן אדם מצליח להוציא 100 שקים מהשטח שלו או 300 שקים מהשטח שלו, אין לו בעיה, כי הביקוש כל כך גבוה, הוא מוכר אותם פשוט הרבה יותר יקר. אז יכול להיות שמה שיעשו כל אותם מזיקים, אתה אומר, יהיה קפה, אבל א' הוא יהיה באיכות נמוכה יותר, וב' כנראה יעלה יותר, כי הוא פשוט יהיה נדיר יותר. זה הערכה אחת. הערכה שנייה אומרת שפשוט קולומביה, ברזיל, מדינות ענק ישקיעו תקציבים לפתרון של הבעיות האלה. אבל גם אנחנו מתמודדים עם אזורים יבשים, טפטפות, מים בדרכים אחרות, אנחנו לא סומכים רק על הגשם. זה מה שהם יעשו בסופו של דבר. כלומר, יעברו לחממות, יעברו לגידול מתועש, ויפסיקו לסמוך על מזג האוויר הטרופי. יש חברות ענק, כמו נסטלה, שקונות שטחים על גבי שטחים. הם לא יתנו לבעיות כאלה למוטט אותם.
הם יהיו חייבים למצוא פתרון, בדרך זו או אחרת, טכנולוגית. בדרך לדרך, ויש לנו עוד הרבה זמן עד אז. עוד אני מבין ככה, משתמע מהדברים שאתה אומר, שבעצם מתגלגלים פה סכומים ענקיים של כסף, ויכול להיות שיש מי שרוצה ליצור הרגשה שאוי ובוי עוד מעט הקפה הולך להיגמר, בשביל לעשות כל מיני ספקולציות עם מחירים? תראה, היום הבורסה ירדה. בורסה של הקפה ירדה, מחירים מעולים עכשיו. אם אני הייתי ספקולנט שאחראי על המחירות, בכיף הייתי מגלגל כתבה כזאת הכי גבוה שאפשר. זאת אומרת, יש מי שזה משרת את האינטרסים שלו. תראה, כמובן, השטחים נמכרים לפעמים קדימה מראש, עוד לפני שבכלל הקטיף היה. יש רק שהעצים עוד פורחים, או במקרים כאלה כבר קונים שטחים שלמים. והמחיר נקבע גם לפי הערכות. הבורסות של הקפה זה אחת הבורסות עם היקף הסחר הגדול ביותר, נכון? נכון, השני אחרי הנפט. מדהים. מדובר פה על הרבה כסף, אני לא חושש, אני עסק בוטיק קטן שמתמקד בקפה איכותי, ולכן זה יפגע בי אם דבר כזה יקרה. אם אני לא פוחד, גם אתם לא צריכים. בוא תסביר אולי קצת מה אתה עושה, מה אתה קונה קפה ממקום מאוד מאוד מסוים, או מעביר את הקפה תהליך קלייה שונה? אני מתמקד קודם כל באזורים מאוד מאוד ספציפיים, שהקפה נחשב מאוד מאוד איכותי בהם, כמו סומטרה, פפואה ניו גיני, יש לי פה מאתיופיה, ג'אווה, סוגים מאוד מאוד מיוחדים. מה שאני מתמקד בו זה לתת את הטעם האמיתי של הקפה. זאת אומרת, למכור אותו כחד זני, לא כתערובות. כלומר, לקחת את קצת מכאן, קצת מהמדינה הזאת, קצת ממקום אחר, לעשות בלנד חדש? לקחת את פפואה ניו גיני ולתת אותו ללקוח כפפואה ניו גיני 100%, בגלל הכי גבוה שיש. ואני רואה שהעיניים שלך דווקא לא לדרום אמריקה, אלא דווקא לאזור היותר אסיאטי. דרום אמריקה כבר הפך למתועש מדי, קצת משעמם. בדרך כלל משתמשים בו כבסיס לתערובות. אני לא מחפש בסיס, אני מחפש באמת לתת לקפה את הביטוי הכי גבוה שלו. עכשיו, זה כולל מה? לנסוע לפפואה ניו גיני ולטעום שם את הקפה? מה, אצלי? כן. רוב הפעילות שלי היא אינטרנטית. הרבה אנשים נכנסים דרך האתר, מזמינים, לא נתקלתי בבעיות עד עכשיו. אבל אתה נוסע, בודק, נוסע למדינות האלה? או שמזמין ופשוט עושה קפה במשרד. אצלי, אני מקבל דוגמיות, אם הקפה טוב, אז אני קונה ממנו. הבנתי. ההבנה במרכאות של הישראלים בקפה, או הטעם שלהם הוא הופך ונהיה מורכב עם השנים, נכון? זה משהו שמתפתח כאן. תראה, אני מקווה שזה יהיה ככה. כי כיום, בוא נקרא לזה ככה, יש שני שווקים. שוק בתי הקפה הוא נטו שוק של מחיר. ההבנה שם היא יחסית נמוכה, וזה בגלל הצרכנים שכולם שותים קפה עם חלב. ככה שהביטוי של הקפה הוא פחות בולט. לעומתו, יש הצרכן הפרטי, שהם הלקוחות שלי. הם דווקא כן מתעניינים בקפה מאוד מאוד איכותי, מוכנים גם לשלם, אמנם מחירים מאוד מאוד טובים, אבל הם מוכנים לשלם יותר מבתי קפה, וליהנות מקפה איכותי בבית, ולא... קיצור, אתה אומר, לרוב הישראלים עוד יש מה ללמוד בכל מה שקשור לקפה. שמע, האגדה בצה"ל הייתה פעם שהקפה הצה"לי עשוי מחומוס בכלל. נכון. גם אם תרצה להוציא כשרות לקפה, הרב יזרוק לך את זה שאסור לך למכור קפה טחון. יש חשש שתשים בפנים חומוס. אוקיי. טוב, הרגעת אותנו קצת. גלעד שמחי, מומחה לקליית קפה, תודה רבה. תודה לכם, יום טוב. שבת שלום. טוב, אנחנו...